דוד וגוליית, שמואל א', פרק י"ז. כתבה ריקי זקן. התכוננו עם ישראל למלחמה בפלישתים. ויצא איש מהעיר הפלישתית גת, שמו גוליית. וגוליית, איש ענק. וחוב הנחושת על ראשו, ושריון קסקסים, ולבוש, ומצחת נחושת על רגליו, וחידון נחושת בין כתפיו. פנה גוליית אל עם ישראל, למה תצאו לערוך מלחמה? ברו לכם, איש אחד. וירד אליי. אם יוכל להילחם איתי ויקני, והיינו לכם, לעבדים, ואם אני אוכל לו ויקיטיב, ויתם לנו, לעבדים. אמר גוליית לעם ישראל, תנו לי איש ונלחמה, יחד. שמעו כולם את דברי גוליית מגת, ופחדו מאוד מהענק. ודוד בן ישי רואה צון, הוא לא לוחם, ביקש בגוליית לצאת לבדו, להילחם. וילבש שאול את דוד מדב, ונתן כובע נחושת על ראשו, וילבש אותו שריון. ויחגור דוד את חרבו מעל למדיו, ויואל ללכת. אמר דוד לשאול, לא אוכל ללכת באלה, כי לא ניסיתי. ויסירם דוד מעליו. דוד נער אדמוני, יפה עיניים, רואה צון, הוא לא לוחם, יצא לבדו, בגוליית הענק, להילחם, רק על אור, בידו. ראה גוליית הענק מגת את דוד, ולדוד, ולאג. אמר לו דוד, אתה בא אליי, בחרב, ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם האל, וידעו כל הארץ כי יש אלוקים לישראל. קם גוליית הפלישתי הענק להכות את דוד. לקח דוד בידו קלע ואבן, וקלע אבן אחת במצח של גוליית. גוליית הפלישתי הענק מגת, נפל דומם, ולא קם. ויראו הפלישתים כי מת גיבורם, ונסו בכל כוחם. ויקומו אנשי ישראל ויהודה, ויריעו. יונה הנביא, כתבה ריקי זקן. יונה בן אמיתי, מבטן הדג, יצא חי.
אלוקים את יונה הנביא העיר, שלח אותו להזהיר את תושבי נינווה העיר, שישובו ממעשיהם הרעים, ויסלח להם אלוקים. יונה לא אהבה לשליחות אלוקים, ראה אוניית סוחרים בים, עלה והפליג איתם. התחבא ונרדם. לפתע באה רוח חזקה על האונייה דפקה. רוח התעוררה ובאה שערה, האונייה התנדנדה וכמעט נשברה. המלאכים מבועלים שאלו את כולם, מי הוא האדם אשר בגללו שלח האל שערה בלב ים? יונה התעורר וקם, התקרב אליו רב החובל ואמר, בן אדם, מה לך נרדם? קום, קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת האלוהים לנו, ולא נובד. התעורר, ממי אתה בורח? ספר, ביקש רב החובל. ענה יונה, אני בורח מפני אלוקי ישראל. אוי לך יונה בן אמיתי, כי בגללך מהאונייה לא יצא אחד חי. ביקש יונה, סעוני ועטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם. המלאכים ניסו לחתור ולעיר לחזור, ולא יכלו, כי הים הולך וסער עליהם, ובסערה לא נותרה בידיהם ברירה. ויסעו את יונה ויטילו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. יונה שקע במצולה, בדג גדול, ואותו בלה. מתוך בטן הדג נשא יונה תפילה. כעבור ימים שלושה הקיע דג את יונה אל היבשה. יונה בן אמיתי מבטן הדג יצא חי. ושנית אלוקים את יונה הנביא העיר, שלח אותו להזהיר את תושבי נינווה העיר, שישובו ממעשיהם הרעים ויסלח להם אלוקים. ויקם יונה וילך אל נינווה. וירא האלוקים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה. וינחם האלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם, ולא עשה. שלמה המלך והדבורה, כתבה ריקי זקן. היום נחמד, ויצא שלמה המלך לטייל בגינה, בין פרחים ופרפרים, אבקנים עפים ברוח, נשכב תחת עץ לנוח.
שלמה המלך נרדם תחת עץ בגינה וחלפה דבורה קטנה. שלמה המלך התעורר עם כאב בקצה האף ודרש לדעת מסביבו עקץ ואף. הכאב חד ואף המלך אדום כרימון. המלך דרש לדעת מי אחראי למעשה אז אדום. עשו דבורים שקט הס. שלמה המלך נכנס. התקרבה דבורה קטנה אל שלמה המלך. סליחה אדוני המלך, ביקשה הדבורה סליחה במבוכה. עוד לא למדתי להבחין בין אף לבין פרח. והמלך רחוק את הפוח, ניחוחו אף ברוח. סלח לי דבורה קטנה אשר חמדה אף כזה נחמד. ומי יודע, אולי יום אחד אוכל לגמול לך על טוב לבך. סלח לי מלכי, ואולי יום אחד ימצא אדוני תועלת גם בדבורה קטנה כמוני. שלמה המלך לדבורה סלח. נו סילח, כי המלך סלח. ומה דבורה קטנה כמוך תיתן למלך עזרה? נו סילח, דבורה. והדבורה התעופפה ואיננה. עברו הימים ובאה מלכת שבא לבקר את שלמה המלך, ובידיה זרי פרחים יפים ומריחים. הניחה הזרים לפני שלמה המלך ואמרה, כל הזרים מעשה שמיים מלבד זר אחד שלא צמח במים. זר אחד הוא מעשה ידי אדם, גלנה איזה אדוני המלך החכם באדם. שלמה המלך בין הזרים עבר, כל הזרים בעיניו נראים ומריחים אותו הדבר. איזה מבין כל הזרים הוא אחר? שלמה המלך לא הצליח לזהות וכמעט ויתר. כאשר לפתע נשמעו זמזומים מהחלון, ועל החדר נחפזה דבורה קטנה חיש אשר לא ראה איש מלבד שלמה המלך. בין הזרים התעופפה לה הדבורה מבלי שאיש ראה, ועל זר אחד עצרה. פנה המלך שלמה למלכת שבא, על שפתו זרח צחוק קל, הצביעה על הזר, עליו עצרה הדבורה. זה הזר האחר, השונה מכולם, זה הזר היחיד שהוא מעשה ידי אדם. שלמה המלך פתר את החידה של מלכת שבא. כך השיבה דבורה בטובה למלך שלמה באהבה.
שמשון הגיבור, כתבה ריקי זקן. שמשון היה גיבור מכולם. קיבל הוא כוח מיוחד שאין לכל אחד, מתת אל מהיום שנולד. אל אמו מלאך ניגש, באוזנה לחש. כי גבורת שמשון תמונה בשערותיו, ואת כולם יביס הוא בשריריו. את הסוד עליו לשמור, את שיער ראשו אסור לו לגזור. שמשון בפלישתים נלחם, שוק על ירך, ניצח את כולם. מאז יצא מתוק, אין חזק כשמשון. באו רבים, ניסו לגלות, מנית לשמשון, הכוח הגדול. והלכו חילאומת שבאו, מאומה לא יודעים, מאיכן הכוח, מניין שריריו הגדולים. שמשון שמר סודו בין הערים. הפלישתים רקמו תחבולה, שלחו אל שמשון את דלילה, שתתקרב אליו, שתהיה לו לחברה. זממו הפלישתים שיואב שמשון את דלילה, ואת סודו יגלה רק לה. ודלילה הציקה לשמשון, שאלה ושאלה שאלות המון. מניין הכוח, מדוע וכיצד, יש לך כוח שאין לאף אחד. דלילה הציקה לשמשון, הפריע לו לישון. עד אשר שמשון התעייף, שם ראשו על קר, ולדלילה סיפר על סוד שהוא שומר. שמשון לדלילה את סודו גילה, ועצם עיניו אל תוך הלילה. שמשון שקע בשינה עמוקה. ובזמן ששכב, קצצה דלילה את שערותיו. שמשון התעורר אדם אחר, שמשון לא גיבור מכולם יותר. תפסו אותו פלישתים, קשרו ידיו באזיקים, הובילו את שמשון אל בית האסורים. בדרך זעק שמשון אל אלוקים, תמות נפשי עם פלישתים. ואלוקים העניק לשמשון כוח מיוחד, רק לעוד רגע אחד. כוח מרעיד אדמה, כוח מזיז הרים, למות עם פלישתים. חוני המעגל, כתבה ריקי זקן.
האדמה סדוקה, רק מטר יציל אותה. צמאה האדמה וגשם עין, שנת בצורת בינתיים. פנו ובאו העם אל איש צדיק וחכם, פלוני ואלמוני הגיעו אל חוני. התפלל וירדו גשמים, כולם יודעים תפילתו של חוני מרקיעה לשחקים. חוני התפלל יום וגם ליל, שיפתחו ארובות השמיים, שיבואו טיפות המים. אך הגשם לא בא, הקיף עצמו חוני במעגל ונשבע. לצאת כאשר תשוב הברכה, כאשר האדמה תהיה שוב לחה ושמחה. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. אל תעצור את הגשם, האדמה סדוקה, החיטה נובלת. הווה גשם לכאן, הווה גשם בזמן. האדמה מתייבשת, אל תעצור את הגשם. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. התפלל חוני לגשם ברכה, כאשר לפתע צנחה טיפת מים אחת, את עיניו פקחה. טיפה ועוד טיפה הפכו למים גדולים, יורדים למרחבים, ממלאים נחלים. מתוך המעגל יצא חוני המעגל, לעוד גשם התפלל. מגדל בבל, בראשית פרק י' כתבה ריקי זקן. הימים הם ימי אחרית המבול, בני האדם התרבו. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, החליטו לבנות מגדל ולהיות בו מלוכדים. מגדל וראשו בשמיים גדול ומתנשא, בו כל איש ימצא מחסה. בנו מגדל ממנו איש איננו יוצא. בני האדם שכחו מן המבול הגדול שהיה, ובראש המגדל
הניחו פסל, שיהיה להם לאל. וירד אלוקים לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם, וביקש שיחדלו ממלאכתם. אין עם אחד בשפה אחת לכולם. אך הם המשיכו לבנות את המגדל במרץ, ויפץ אלוקים אותם משם על פני כל הארץ. ויחדלו לבנות העיר. על כן קרא שמה בבל, כי שם בלע אלוקים שפת כל הארץ, ומשם הפיצם על פני כל הארץ. ואהבת לרעך כמוך. כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך. כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה שיעשו לך אל תעשה לאחרים. כפי שאינך נעים ונחמד, כך יהיה חבר ליד. לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח עוד חבר להרוויח. אל תלבין פני חברך ברבים, אפילו אם רבים חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים.